שפררק! שפגגת! הוא נורא מנג'ס. תגיד, באמת, זה כאילו, הלכת לבית ספר למשחק, למדת להיות שחקן בשביל זה? זה ה... הבנתי. אתה חושב שאם תנשק אותי אני אהפוך לנסיכה? אני חושבת כן, במקרה שלך כן. לא באמת, הוא נמשך אלייך, את קצת ספרדית. בוא, תסתובב לך, אנחנו ננסה אני אתן לו להרגיש בבית. להתעלם ממך כמו במשימה. תגידי, יוסי, הוא מדבר על שפרירית, על שפגגית. שפגגת. שפגגית. מה? רגע לך, אני חושבת שזה כאילו, אין מה לעשות, זה מילון בובלילי, כאילו, אתה חושב, שפגגית זה יכול להיות... אליי. זה יכול להיות כאילו, קודם כל, הפוקים של שפרה. כן. זה יכול להיות מילת קוד של שפרה וחגית, אולי הוא מנסה להדיח אותה מהבית. אוקיי. זה יכול להיות שפה רירית, זה כאילו שפה רירית, אולי לחגית יש שפה שם למטה רירית כזאת. שפה רירית זה שפרירית. הבנתי אותך. יכול להיות, די, תפסיק! אין לי בעיה, אני יכולה להרוג את ה... תהרגי אותו. לך! על הטוסיק היפה שלך, אני אכה אותך. זה זוועה. בסדר, די, מספיק. אנחנו לא נתעלם ממך פה אצלנו. אני מתנצלת. אנחנו נכה אותך. יש לי את המבטא הזה, תמיד אני עושה אנחנו נכה אותך. די, הוא נעלב עכשיו. תראי, הוא עושה לי מבט כזה של נעלב. קח תעשן. די, לא, הוא נעלב באמת נראה לי.